שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחד הנושאים החשובים ביותר בדרך של האדם אל האושר, אחד הדברים החשובים ביותר. והדבר שבעצם אני רוצה לומר, אם צריך בעצם לסכם את כל המסר של כל מה שאני הולך להגיד, זה שמי שרוצה להרגיש טוב צריך לא לפחד להרגיש רע. ואני אסביר. הדבר היחיד שהאדם צריך או רצוי או מומלץ לאדם ללכת אחריו, זאת האמת. הרעיון הוא שברגע שהאדם רוצה להרגיש טוב ורוצה להרגיש טוב באמת, לשם כך האדם צריך לא לפחד מלהרגיש רע. מה זאת אומרת? משל, למה הדבר דומה? הדבר דומה לאדם שנמצא בבית כלא עבד. ועכשיו מישהו בא והאדם הזה שנמצא בבית כלא, הוא בכלל היה פעם מלך גדול, או פעם היה איזה בן מלך, שהוא עכשיו נלקח לשבי. עכשיו, ברגע שהאדם נמצא בשבי, הוא כבר מתרגל לכך שהוא בשבי, והוא כבר רגיל לעבודה הקשה, והוא כבר רגיל לסדר יום, אבל אף על פי כן בתוך תוכו, האדם יודע את האמת, בתוך תוכו, בתת מודע של האדם, כשהוא נמצא בבית הכלא, וכשנדמה לו שכביכול החיים שלו בכלא טובים, אף על פי כן יש בתוך האדם דבר שלא באמת מרוצה מהמציאות, כי האדם בתוך תוכו יודע שמצד האמת הוא יכול לא להיות בכלא. ואם עכשיו מישהו בא לאדם הזה בבית הכלא ומנסה להסביר לו, אתה יודע, אתה לא חייב להישאר פה בכלא, אתה יכול לצאת מהכלא, מה התגובה המיידית שנוצרת אצל האדם שנמצא בבית כלא? תגובה של כעס, תגובה של עצבים. הוא בא לבן אדם שהסביר לו שהוא לא צריך להיות בכלא ומתלונן, אומר לו, תקשיב, אתה הרסת לי את היום, כי עד עכשיו אני כבר הייתי רגיל להיות בכלא, ועכשיו אתה מספר לי שאני לא צריך להיות בכלא, שאני בכלל פעם הייתי איזה מלך גדול, שפעם הייתי אדם חופשי, ועכשיו אתה מנסה, ואתה עכשיו הורס לי את החיים בזה שאתה מספר לי שאני בכלל לא צריך להיות כאן. וכמובן שיש בדבר הזה איזה שמץ של אמת, כי באמת האדם כבר התרגל לסבול, ופתאום מישהו בא ומספר לו שהוא לא צריך לסבול ושהוא יכול לצאת לחופשי. אבל אף על פי כן, מצד האמת האמיתית, אם האדם באמת היה מרוצה בבית הכלא, הוא לא היה מטריד אותו שמישהו אומר לו פעם היית מלך. זאת אומרת, אם האדם בבית הכלא היה מרגיש כמו שהוא הרגיש כאשר הוא היה מלך, לא היה מטריד אותו שמישהו אומר לו, תקשיב, אתה יודע, פעם היית מלך. בסדר, פעם הייתי מלך, גם היום אני מלך. אלא מה? שכשהאדם נמצא בבית כלא, הוא לא מרוצה מזה בשלמות. אף אחד בבית הכלא לא מרגיש שהוא מלך. למה? כי האדם בתוך תוכו יודע את האמת, הוא יודע שפעם הוא היה מלך ועכשיו הוא עושה דברים נגד רצונו. וברגע שהאדם מבחוץ בא לבן אדם שבבית הכלא ואומר לו, תקשיב, אתה יודע, פעם היית מלך, אתה לא חייב להישאר פה בבית הכלא. אז מה שבעצם קורה אצל האדם שנמצא בבית כלא, עכשיו יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה לנסות להתעמק במה שאמרו לו, ולנסות לחשוב, אוקיי, איך אני חוזר להיות מלך. ואפשרות שנייה זה להגיד, עזוב, אני רוצה להישאר בכלא, אל תפריעו לי. ולשני הצדדים יש כביכול יתרונות וחסרונות, כי מצד אחד, להישאר בכלא זה הכי קל, אני כבר רגיל לסבול, בוא נמשיך לסבול, מה יכול להיות? אבל מצד שני, עכשיו לצאת מהכלא, אם עכשיו אותו האדם שפעם היה מלך ושעכשיו הוא נמצא בכלא, אם הוא ינסה לחשוב על מה שבעצם גילו לו, שהוא בכלל פעם היה מלך ושבכלל הוא בטעות נמצא כאן ושהוא יכול לצאת מכאן, הדבר הזה יכול ליצור אצלו הרבה מאוד כעסים, למה אני נמצא בכלא ומי מתעלל בי ואולי אני לא אצליח למצוא את הדרך החוצה וכו' וכו'. כי הרבה יותר קשה להיות בבית כלא כשאתה יודע שאתה מלך, מאשר להיות בבית כלא כשאתה לא יודע שאתה מלך. ולכן כשמישהו בא לבית הכלא ומגלה לך, תקשיב, פעם היית מלך, אתה לא צריך להיות בבית כלא, אז אתה יכול לצאת ממנו, אז במילא האינסטינקט הראשוני הוא בעצם גורם לך לחיות יותר קשה, כי אתה עד עכשיו חשבת שאתה עבד ושאתה צריך להיות עבד, ועכשיו מישהו מגלה לך שאתה בכלל מלך, אתה בכלל לא צריך להיות כאן. והעניין הוא שבתוך האדם, בתוך תוכו, הוא יודע את האמת. זאת אומרת, כל אדם בתוך תוכו יודע שמצד האמת הוא לא צריך להיות בבית כלא. למה? כי אם האדם באמת היה חושב שהוא צריך להיות בבית הכלא, הוא היה מאושר בבית הכלא, הוא היה מרגיש מלך בתוך הבית כלא, כי מבחינתו זה המושלם להיות בבית הכלא. אבל האדם בתוך תוכו תמיד הוא יודע שהוא לא באמת צריך להיות כאן, יש משהו אחר יותר טוב, ולכן האדם אף פעם לא מאושר. עכשיו, ולכן כשמספרים לאדם בבית הכלא שהוא פעם היה מלך, אז העצה האמיתית שצריך לתת לאדם הזה זה, תקשיב, אל תפחד,
כי אם פעם היית מלך, רצוי מאוד שתדע על כך ותגלה איך אתה יוצא מכאן ואיך אתה חוזר להיות מלך, במקום להמשיך לעבוד כאן כמו עבד. חטפו אותך בסדר גמור, אבל בוא תגלה, יש גם עולם אחר בחוץ, אתה לא חייב להישאר כאן לעבוד כמו עבד. ואם תגלה שאין דרך לצאת החוצה, אז אתה אומר, אוקיי, יכול להיות שאתה, אוקיי, יכול להיות שתגלה שאתה מלך, ותגלה שבטעות הגעת לכאן, ותנסה לצאת ותגלה שאין דרך. אוקיי, אבל לפחות תהיה בטוח ב-100% שאין דרך לצאת מכאן. ואם תהיה ב-100% בטוח שאין דרך לצאת מכאן, אז אתה תשלים בשלמות עם זה שאתה כאן, ואז גם כאן אתה תרגיש שאתה מלך. ואני אסביר, ואני אחדד את העניין. הנושא פשוט. בן אדם נמצא בבית הכלא. בתוך תוכו, האדם חושב, אולי יש אפשרות לצאת מהבית כלא, אולי אין אפשרות. ולכן האדם אף פעם לא ממש מרוצה בבית הכלא. למה? כי הוא תמיד אומר, אולי יש בכל זאת אפשרות לצאת מבית הכלא ואני לא יודע עליה. ואז פתאום מישהו בא לאדם ואומר לו, תקשיב, אתה יודע, אתה פעם היית מלך, אתה בכלל לא צריך להיות כאן, יש דרך לצאת מכאן. עכשיו, מה שהאדם באמת צריך לעשות, זה להגיד, רגע, בוא נבדוק את מה שאמרו לי. אמרו לי שאני כרגע לא אמור להיות כאן בבית הכלא ושאני יכול לצאת ממנו. בוא נבדוק את זה. אם יתברר שזה נכון, אז עוד יותר טוב, אז יצאתי מבית הכלא, עוד יותר טוב. ואם יתברר שזה לא נכון, אז למרות שבטווח המיידי, בטווח הקצר ביותר, אני אומנם ירגיש רע מכך שניסיתי לצאת מהבית הכלא, למרות שלא יכולתי לצאת ממנו, אבל אף על פי כן, אני לפחות עדה בוודאות שאני לא יכול לצאת מבית הכלא. ואם אני עדה בוודאות שאני לא יכול לצאת מבית הכלא, אז אני ארגיש טוב גם בבית הכלא. כי הסבל של האדם, כפי שהסברנו המון פעמים, הוא לא בגלל שהאדם נמצא בבית הכלא. זה שאתה בבית כלא זה בסדר גמור. העניין הוא שאתה לא רוצה להיות בבית הכלא. הסבל הוא לא ממה שקורה. הסבל הוא מכך שהאדם לא רוצה את מה שקורה. זאת אומרת שהאדם נמצא בבית כלא, הוא לא סובל מכך שהוא בבית כלא. הוא סובל מכך שהוא לא רוצה להיות בבית כלא. והאדם לא רוצה להיות בבית כלא בגלל שאיכשהו בתוך תוכו הוא חושב שזה לא מחויב המציאות שהוא יהיה בבית כלא. הוא אומר, אני אולי יכול לצאת מבית הכלא, זה לא מחויב שאני אהיה כאן. וברגע שאדם נמצא בבית כלא, והוא בתוך תוכו מספיק מחשבה אחת הכי קטנה, שהוא בתוך תוכו חושב, אולי יש סיכוי שאני אצא מבית הכלא, הוא תמיד הרגיש רע מכך שהוא בבית הכלא, כי תמיד המצפון שלו יגיד לו, רגע, אבל אולי אתה לא מחויב לעשות את הדבר הזה, אולי אתה בכלל יכול לצאת מכאן. ולכן האדם צריך להגיד, אוקיי, עכשיו מישהו גילה לי שיש דרך לצאת מבית הכלא, בוא נבדוק את זה. אם יש דרך לצאת מבית הכלא, אז הרווחתי. ואם אין דרך לצאת מבית הכלא, אני רוצה לדעת את זה בוודאות. ועד שאני לא יודע, כי עד שהאדם לא ידע בוודאות שאין דרך לצאת מבית הכלא, הוא תמיד ימשיך להרגיש רע בבית הכלא, כי הוא תמיד ירצה לצאת מבית הכלא. למרות שבן אדם אומר, לא אכפת לי להישאר פה, אבל אף על פי כן, בתוך תוכו הוא תמיד רוצה לצאת מבית הכלא. והבן אדם צריך לחפש מה האמת, לשאול את עצמו מה האמת, או שיש אפשרות לצאת מבית הכלא הזה, או שלא. ואם יש אפשרות, אני רוצה לדעת עליה, אבל לצאת מכאן. ואם אין אפשרות, גם אז אני רוצה לדעת, אבל אני רוצה לדעת שאין אפשרות לצאת מבית הכלא. אני לא רוצה להאמין שאין אפשרות לצאת מבית הכלא, אני רוצה לדעת, ואם אני יודע שאין אפשרות לצאת מבית הכלא בוודאות מוחלטת, בשלמות שאין שלמות אחריה, אני אהיה ברור לי שאי אפשר לצאת מבית הכלא, אז אני ממילא אהיה שלם עם זה שאני בתוך הבית כלא, וגם אז אני ארגיש טוב בדיוק כאילו שיצאתי ממנו, כי אז לא יהיה כבר את הקונפליקט של אם לצאת או להישאר. ואיך האדם יכול לגלות בשלמות אם באמת יש דרך לצאת מבית הכלא או לא? קודם כל, על ידי זה שהוא לא מפחד. אל תפחד להתמודד. יש אמת, תמיד בן אדם צריך לזכור, המזל הגדול הוא זה שיש אמת. זאת אומרת, או שיש אפשרות לצאת מבית הכלא או שאין אפשרות. יכול להיות שאתה לא יכול לגלות את האמת, יכול להיות שהאמת נראית לך רחוקה מדי, יכול להיות שאין לך מושג איך בודקים מה האמת, אבל האמת קיימת, או שיש דרך או שאין דרך. ובן אדם פשוט צריך לחפש ולבדוק את האמת ולנסות לגלות מה האמת, האם אני יכול לצאת מכאן או לא יכול לצאת מכאן. וזה כמובן היה המשל. והנמשל, ורק נסיים את המשל, המשל הוא שבכל אחת מהאפשרויות, גם אם האדם יגלה שיש דרך לצאת, וגם אם הוא יגלה שאין דרך לצאת, בכל אחת מהמקרים, בכל מקרה בסופו של דבר הוא יהיה מאושר בשלמות. כי אם יש דרך לצאת, אז תצא. ואם אין דרך לצאת, אז בכל מקרה עכשיו אתה יודע שאין דרך לצאת, ואז אתה כבר משלים עם זה שאתה בבית הכלא. אבל עכשיו אתה באמת משלים עם זה. עכשיו אתה לא קם הבוקר ואומר, אני רוצה לצאת מפה כי אולי יש דרך, כי אתה יודע שאין דרך לצאת. לכן גם אם בן אדם יגלה שיש, גם בן אדם יגלה שאין, בכל מקרה מצבו יסתדר. נכון שבדרך זה קשה, אבל אף על פי כן, עד רבה, תגלה יותר מהר, תגיע יותר מהר לפתרון. והנמשל של הסיפור הזה, זה על האדם. האדם נמצא בבית כלא. מה זאת אומרת האדם נמצא בבית כלא? כל אחד ואחד מבני האדם בעולם נמצא בבית כלא. בית כלא של מי? של מה? מי המנהל של הבית כלא הזה? מי נמצא בבית כלא הזה? התשובה הפשוטה. האדם נמצא בבית כלא של הרצון שלו.
יש לאדם רצון, ובבית כלא, לדוגמה, נותנים לאדם לפעמים חופשה, יש לו לפחות שעה מנוחה ביום, יש לו זמן פנוי, יש לו לפחות איזה קצת חופש. אבל בבית הכלא של העולם שלנו אין לאדם חופש. האדם 24 שעות ביממה, 365 יום בשנה, כל יום כל היום, עובד. אצל מי האדם עובד? ללא ימי חופשה, ללא ימי מחלה, ללא שביתות, ללא יכולת לשבות, ללא יכולת להתלונן, ללא יכולת להגיש ערעור, ללא שום דבר. אצל מי האדם עובד? אצל הרצון שלו. אצל מי האדם עובד? ללא ימי חופשה, ללא ימי מחלה, ללא שביתות, ללא יכולת לשבות, ללא יכולת להתלונן, ללא יכולת להגיש ערעור, ללא שום דבר. אצל מי האדם עובד? אצל הרצון שלו. כי לכל אדם ואדם יש רצון. והאדם כל יום כל היום עובד אצל הרצון שלו. האדם עובד אצל הרצון, זאת אומרת, מה שהוא רוצה הוא עושה. הרצון אומר לך לעשות, אתה עושה. אף אחד בעולם לא יכול להתנגד למה שהוא רוצה. אף אחד בעולם לא יכול לעשות אחרת ממה שהוא רוצה. ואם יש לך רצון לעשות משהו, נגיד מה יש לו רצון לעשן, והוא לא מעשן, זה לא בגלל שהוא התגבר על הרצון שלו, זה בגלל שהיה לו רצון אחר שהיה יותר חזק מהרצון לעשן. זאת אומרת, בכל מקרה, בסופו של דבר, האדם עושה את מה שהוא רוצה. האדם לא יכול להתנגד למה שהוא רוצה. זאת אומרת, אם לדוגמה האדם רוצה נגיד לעשן, נניח, וזה כל מה שהוא רוצה, אז הוא יעשן. אבל אם האדם רוצה לעשן ובתוך כדי זה יש לו עוד רצון לא לעשן, אז הוא לא יעשן. אבל בבטם לאן, בשורה התחתונה, האדם תמיד עושה את מה שהוא רוצה, והאדם 24 שעות ביממה עובד אצל הרצון שלו. וגם כשאדם ישן, כפי שכבר אמרנו כמה פעמים, גם אז האדם עובד. כי יש הרבה אנשים שקמים בבוקר עייפים, והעניין הוא שהאדם גם בשינה שלו עובד, כי האדם גם במשך השינה הוא עושה פעולות ורוצה רצונות, האדם אף פעם לא נח. האדם 24 שעות ביממה רוצה ורוצה ורוצה, ועושה מאמצים להשיג את הרצון. עכשיו, ולמה הרצון הזה הוא הכי אכזרי בעולם, לצורך העניין בפרספקטיבה של האדם? למה הרצון הזה הוא הדבר הכי אכזרי בעולם? קודם כל, כי אין פה אפשרות לשבות, אין פה אפשרות לקחת הפסקה, אף אחד לא יכול להגיד, טוב, השעה הזאת אני לא רוצה כלום. אין דבר כזה השעה הזאת אתה לא רוצה כלום. תמיד יש לך איזה רצון כלשהו, תמיד אתה רוצה לחיות, אתה רוצה להיות קיים, אתה רוצה להיות בריא, תמיד האדם חווה רצון. אין מצב שבו אדם אומר, עכשיו אין לי שום רצון. אין דבר כזה, תמיד אדם רוצה איזה משהו. והבוס הזה, המעביד הזה, הוא מאוד אכזרי, כי יש פה עוד עניין. העניין הוא שאף פעם גם הוא לא נותן לאדם את המשכורת. זאת אומרת שלפחות שבן אדם עובד באיזה מקום עבודה, לפחות הוא מקבל משכורת בסוף החודש, בדרך כלל. אבל כאן מה שקורה אצל הרצון, שהרצון משקר את האדם. מה הוא משקר את האדם? הוא אומר לו, תקשיב, אם תעשה את זה ואת זה, תהיה מאושר. אם תצליח להשיג את זה ואת זה, תהיה מאושר. והאדם הולך כמו חמור ומתאמץ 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 להשיג את מה שהוא רוצה להשיג. ואז אחר כך שהוא משיג את הדבר הזה, אז הוא עוד פעם לא מאושר. והדבר הזה חוזר על עצמו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ומתאים את הבן אדם, מתאים אותו. ולמה מתאים אותו? כי אם האדם היה זוכר במחשבה ברורה וצלולה שלא משנה מה הוא יעשה, הוא אף פעם לא יהיה מאושר, הדבר הזה היה מוריד לאדם את המוטיבציה לעשות. וזה לא בהכרח רע, כי אם האדם באמת לא היה רוצה שום דבר, אז הוא היה מאושר. הוא היה יכול להמשיך אפילו לעשות דברים, אבל מתוך תחושה של שלמות. הצרה מתחילה כשהאדם, מה קורה אצל האדם? האדם אומר, אוקיי, אז כל מה שאני אעשה אני לא יהיה מאושר, אז אין לי חשק לעשות. אבל האדם עדיין לא מרגיש טוב. זאת אומרת, גם בן אדם שאומר, אני הבנתי ששום דבר לא יוביל אותי לאושר, לכן אין לו בא לי על שום דבר. האדם הזה עדיין לא מאושר. למה הוא לא מאושר? כי בתוך תוכו הוא אומר, אולי בכל זאת שיש איזה משהו שאם אני אשיג אותו, אני כן אהיה מאושר. ולכן האדם לא מאושר. האדם לא מאושר לא בגלל שהוא הפסיק לרצות. האדם לא מאושר בגלל שבתוך תוכו הוא אומר, ואולי יש בכל זאת איזה משהו שאני לא יודע עליו, שאם אני אדע עליו, אני כן אהיה מאושר. זה העניין. זאת אומרת, הסבל נוצר מכך שהאדם ממשיך לרצות. אבל אם האדם היה בטוח במחשבה צלולה, כמו שהאדם יודע שהוא קיים, או אפילו יותר מזה, היה יודע שלא משנה מה שהוא יעשה, אף פעם הרצון שלו לא יתמלא, אוטומטית האדם היה משחרר הלחץ והיה אוטומטית מסתדר. אבל לכן מה שקורה כאן זה שהרצון מטעה את האדם, כי הרצון תמיד אומר לאדם, תקשיב, אם תעשה את זה ואת זה תהיה מאושר, אם תשיג את זה ואת זה תהיה מאושר, אם תגדל תעלה לכיתה ב' תהיה מאושר, תתקדם לתיכון תהיה מאושר, תתגייס תהיה מאושר, תתחתן תהיה מאושר, תתגרש תהיה מאושר, תביא ילדים תהיה מאושר, ילדים עזבו את הבית תהיה מאושר, תמות תהיה מאושר. בכל מקרה, בין כך ובין כך, האדם לעולם לא מאושר. ואף אחד בעולם לא יכול להגיד שיש אפילו דבר אחד
שכשהוא השיג אותו, הוא הפסיק לחפש את האושר. אין מציאות כזאת. כל בני האדם בעולם מחפשים את האושר, והם לעולם לא מאושרים. והעניין, אם אנחנו הולכים למשל, העניין הוא די פשוט. כל אחד ואחד מבני האדם בעולם, הוא פעם היה מלך. מה זה מלך? נסביר אחר כך. אבל הראינו שכל אחד, או לצורך העניין נסביר, מלך מייצג את המקום שבו הכל טוב. מה זה, מה ההבדל בין מלך לעבד? מלך זה מישהו שטוב לו, עבד זה מישהו שרע לו, מישהו שעובד, עובד, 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 ורע לו. ומלך הוא מולך, הוא שולט, הוא בוחר, הוא מחליט מה לעשות. וכל אחד ואחד מבני האדם בעולם, היה לו, או יש לו כרגע בו זמנית, יש לו כרגע פרספקטיבה שבה הוא מלך. האדם עצמו הוא מלך. מה זאת אומרת מלך? יש, האדם יכול להתחבר למשהו תודעתי בתוכו, שכשהוא יתחבר אליו, הוא יחווה שהוא מלך. הוא מנהל, הוא מחליט, הוא בוחר מה יקרה. רק הוא בוחר מה יקרה בחיים שלו, הוא בוחר גם מה יקרה במציאות. כל דבר ודבר, אתה המלך בכבודך ובעצמך. והעניין הוא שהאדם, מסיבות כאלה ואחרות, נכנס לדמיון, ובדמיון הוא מדמיין שהוא עבד. והאדם עובד ועובד ועובד ומתאמץ ומתאמץ ומתאמץ, והוא גם כן אף פעם לא מרוצה, כי מלא אם לפחות היית מרוצה מתישהו. אבל לא משנה מה שאדם עושה, תמיד יש בתוכו את התחושה, אולי יכול להיות יותר טוב, אולי יכול להיות יותר טוב, איך אני יכול לעשות יותר טוב, איך אני יכול לעשות יותר טוב. ובמשל שהבאנו, אמרנו על האדם שנמצא בבית הכלא, והוא אף פעם לא באמת מרוצה במה שהוא עושה שם. למה? כי בתוך תוכו הוא יודע שפעם הוא היה מלך, בתוך תוכו הוא תמיד אומר, אולי יש אפשרות לצאת מכאן, ולכן האדם אף פעם לא מרוצה כשהוא נמצא בתוך בית כלא. והרעיון הוא שזאת הסיבה בעצם, זאת הסיבה שבגללה אף אחד בעולם, אף פעם הוא לא מאושר בשלמות. כי האדם בתוך תוכו תמיד יודע, בתת מודע של האדם, הוא תמיד יודע שיש איזה דבר כלשהו, שאם אני אשיג אותו, אני אהיה מאושר בשלמות. ועכשיו, מה בעצם קורה? מה קורה כאן? ואז מישהו בא לבית הכלא ואומר לבן אדם, אתה יודע, פעם היית מלך, אתה לא יכול להישאר כאן בבית הכלא. ומה בנמשל שלנו? בנמשל שלנו בעצם באים לבן אדם, אומרים לו, תקשיב, למרות שאתה כל כולך נמצא באיזה עבודה ובאיזה מחשבות ואתה רודף אחרי הזנב של עצמך, תדע לך, אתה לא חייב להישאר כאן כמו עבד. יש לך אפשרות לחזור להיות מלך. יש מקום שבו הכל טוב. אתה לא חייב כל הזמן להיות בתודעה של זה טוב, זה רע, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. אכלו לי, שתו לי, טוב לי, רע לי. אתה יכול להיות בתודעה שבה הכל טוב. אתה יכול להיות בתודעה של הכל אחד. ואז כשאומרים את זה לאדם, אז יש אצל האדם פה רגש שלא, שהוא לא סגור על עצמו. מה קורה? מצד אחד, האדם אומר, אוקיי, יש פה איזה רעון מאוד יפה, אולי באמת אני יכול להרגיש טוב, בשלמות. אבל מצד שני, האדם אומר, כן, אבל אם עכשיו אני אנסה לצאת מהבית כלא, עוד יכול להיות שיתפסו אותי, יכול להיות שאני אגלה שאין דרך, יכול להיות שאני אגדיל את התסכול של עצמי, יכול להיות הרבה דברים. ובעצם מה הנמשל? הנמשל הוא פשוט. כשבאים לאדם אומרים לו, תקשיב, זה שאתה אומר זה טוב וזה רע, זה שיש בעולם שלך דברים רעים, זה שאתה רוצה יותר טוב, זה שאתה מפחד שיהיה פחות טוב, זה לא מחויב המציאות. אתה יכול להיות בעולם שבו יהיה לך רק טוב, אתה יכול להיות בעולם שבו לא תרצה להרגיש יותר טוב, כי אתה תמיד תרגיש טוב. אתה יכול להיות בעולם שבו לא תפחד להרגיש פחות טוב, כי אתה תמיד תרגיש טוב. הבן אדם, זה נשמע לו דבר מדהים, זה להיות מלך. אבל אדם אומר, רגע, ואולי אין סיכוי לעשות את הדבר הזה, כי הרעיון הוא שהאדם צריך לבחור. ולפני שאני אגיד מה האדם צריך לבחור, אני אוסיף שמצד האמת לא צריך לבחור. זאת אומרת, כי מצד האמת השלמות היא, זה לא להיות מלך, כי גם המלך משעמם לו. אם המלך כל יום יהיה רק מלך ולא עושה שום דבר, גם זה ישעמם. השלמות זה שהמלך הוא גם עבד, שהוא גם עובד, גם עושה דברים, אבל הוא גם מלך. הוא גם יודע שהוא מלך ושהוא בוחר מה לעשות. בדיוק כמו משחק. אתה משחק במשחק, אתה נהנה במשחק, אבל אתה גם בוחר לשחק במשחק, ואתה גם משחק במשחק. זאת אומרת, אתה גם כפוף לכללי המשחק. זאת אומרת, תוך כדי שאתה במשחק, אתה כפוף לכללי המשחק, אבל אף על פי כן, אתה זה שבוחר לשחק במשחק. אתה זה שממציא את המשחק, אתה זה שבוחר להשתתף במשחק, ואתה זה שבוחר להיות כפוף לכללי המשחק. זה נקרא עבד ומלך בו זמנית. השלמות זה לא לחשוב שהכל טוב, כי הכל טוב, אוקיי, נחמד מאוד, הכל טוב, בסדר, אבל יש דבר יותר גדול מזה. אם אתה גם יכול ליהנות מהחיים, גם יכול להגיד זה טוב וזה רע, ואף על פי כן לדעת שהכל טוב באותו מידה, זאת השלמות. אבל זה כבר נקרא דבר מפוחו, שאדם יכול גם להיות בנפרדות, שבו את זה אני רוצה, את זה אני לא רוצה, זאת המטרה שלי, אני אשיג אותה מה לעשות, איך לעשות, וגם בו זמנית לדעת שהכל טוב, כאילו לא קיים שום דבר. והדבר הזה הוא דבר מפוחו, וזאת השלמות. אבל עד שהאדם מגיע לשלמות הזאת,
לפני כן האדם צריך לבחור. מה זאת אומרת לבחור? כי אדם צריך להחליט, מה אני מעדיף יותר? אני מעדיף יותר להמשיך לסבול ולהגיד זה טוב וזה רע, ויום אחד להרגיש טוב ויום אחד להרגיש רע, ויום אחד להרגיש טוב ויום אחד להרגיש רע. כי אמרנו, אם האדם תמיד היה מרגיש רע, גם אז הוא היה מאושר. לא יצויר שבן אדם ירגיש מקסימום רע בכל רגע ורגע, הוא יהיה מאושר על האדמות, כי הוא אף פעם לא ירצה להרגיש יותר טוב, הוא אף פעם לא יפחד להרגיש רע, אז הוא גם כן מאושר, בדיוק כמו אדם שתמיד מרגיש טוב. אדם שתמיד מרגיש טוב בשלמות מוחלטת, הוא אף פעם לא רוצה להרגיש יותר טוב כי הוא בשלמות, הוא אף פעם לא רוצה להרגיש פחות טוב, כי מבחינתו בכל מקרה הכל טוב. אותו דבר לגבי רע, בן אדם שירגיש תמיד רע בשלמות, הוא אף פעם לא ירצה להרגיש יותר טוב כי אין יותר טוב, כי הוא בכל מקרה לכל דבר מרגיש רע, והוא אף פעם לא ירצה להרגיש פחות, והוא אף פעם לא יפחד להרגיש פחות טוב, כי בכל מקרה הוא תמיד מרגיש את המקסימום של הרע. ושניהם בכל מקרה מגיעים לאותו נקודה, והרעיון הוא שברגע שמסבירים לאדם את, את התפיסת מציאות של האחדות, האדם חווה סוג של פחד. למה פחד? כי האדם בעצם צריך להשתחרר מהדמיונות שלו. מה זאת אומרת להשתחרר מהדמיונות? האדם את, את התפיסת מציאות של האחדות, האדם חווה סוג של פחד. למה פחד? כי האדם בעצם צריך להשתחרר מהדמיונות שלו. מה זאת אומרת להשתחרר מהדמיונות? ועוד פעם, בשלמות צריך גם וגם, אבל אנחנו כרגע מדברים על המצב שבו האדם נמצא עדיין בנפרדות, שזה או זה או זה. וביחס לנפרדות, האדם בעצם צריך לוותר, כי האדם יש לו אחיזה, האדם אוחז בכך שזה ימינה וזה שמאלה, שזה אחרי וזה לפני. ככה האדם אוחז, האדם אוחז, זה אני וזה לא אני. האדם אוחז בשכל שלו, האדם אומר זה טוב וזה רע, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, אם אני רוצה את זה זה טוב, אם אני לא רוצה את זה זה רע. ככה האדם אוחז בשכל שלו. הם פתאום מגלים לבן אדם, תקשיב, יש עולם שבו הכל טוב. עכשיו, העניין הוא שבעולם שבו הכל טוב, זה לא מה שנקרא אצל האדם טוב. מה זאת אומרת? כי מה שנקרא אצל האדם טוב, זה אף פעם לא טוב אמיתי. כי גם הדבר הכי טוב בעולם, תמיד יהיה חסר בו משהו, תמיד אתה תגיד אבל חסר לי משהו אחר, אבל יש עוד משהו יותר טוב שאני רוצה אותו, יש משהו נוסף שאני רוצה אותו. ומה שנקרא אצל האדם טוב, מה שאדם קורא לזה טוב, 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 זאת אומרת הכי טוב בעולם, זה לא באמת הכי טוב, כי גם תמיד אתה מרגיש שחסר לך משהו. אם זה באמת היה כל כך טוב, לא היית מרגיש שחסר לך. והעניין הוא שבעולם שכולו טוב באמת, שם זה טוב אחר, כי שם גם הטוב וגם הרע הם אותו דבר. זה לא שהרע, יש, האדם יש לו רע וטוב. עכשיו, בעולם שכולו טוב, הרע הוא לא כמו הטוב, הוא לא כמו מה שנקרא אצל האדם טוב. בעולם שכולו טוב, זה טוב אחר בכלל, זה משהו אחר, זה מקום שאין בו הבדל בין טוב לרע, שבו יש תחושה של שלמות, שבו אדם מכיל בתוכו את הכל, משהו אחר לגמרי לגמרי, זה שונה ממה שנקרא אצל האדם טוב. עכשיו, ברגע שיש לאדם את, את האופציה הזאת, ברגע שיש לאדם את האופציה הזאת, אז האדם, מה זה בעצם אומר? שהוא צריך לוותר על המחשבה של הכל, על המחשבה שהטוב שלו הוא טוב. משל למה הדבר דומה? לאותו אדם שנמצא בבית הכלא ואומר, מה זאת אומרת שפעם הייתי מלך? גם פה אני מלך, מה אתה לא יודע? אני בוחר מה לאכול בארוחת צהריים. ואז עכשיו, איך אנחנו נגרום לו לרצות לצאת מהבית הכלא, לחזור להיות מלך? שאנחנו נסביר לו, תקשיב, זה שאתה בוחר מה לאכול בארוחת הצהריים, זה לא באמת מלך. זה פשוט, יש לך פה שלוש אפשרויות, אחת יותר גרועה מהשנייה, ואתה בוחר בין שלוש אפשרויות גרועות. אבל כשאתה מלך, אתה באמת יכול לבחור, יש לך אין סוף אפשרויות, אתה בלתי מוגבל. ובעצם, כדי שהאדם ירצה לצאת מהבית הכלא, הוא בעצם צריך למאוס בטוב שיש לו בבית הכלא. כי אם האדם ממשיך לרצות את הטוב שיש לו בבית הכלא, אז הוא לא באמת רוצה לצאת מהבית הכלא, כי הוא מבחינתו ממשיך לשם בבית הכלא, כי איזה כיף לי, אני בוחר, מה ללבוש, אני בוחר איזה מדי אסיר ללבוש, אני בוחר על איזה צד להתהפך במיטה בלילה, אני בוחר איך לשרוך את הנעליים שלי, נחמד מאוד. אבל אומרים לבן, תתבגיע, תבין, מה שנקרא אצלך טוב זה סתם, זה לא רציני, יש טוב אחר, יש טוב שאתה יכול להיות מלך, משהו יותר הרבה יותר רציני. וכשמסבירים את זה לבן אדם, האדם פתאום מתחיל להרגיש רע, כי הוא אומר, רגע, מה זאת אומרת? וואלה, אני באמת, כל מה שנדמה לי כטוב, זה בכלל לא כל כך טוב. זאת אומרת, כי האדם, מה בעצם אנחנו עושים? אנחנו בעצם, מה שבעצם מנסה לעשות, זה להסביר לאדם, למרות שנדמה לך שהכל, שזה שטוב לך בחיים, תבין שיש משהו הרבה יותר טוב, משהו טוב פי אינסוף. לא טוב פי שתיים, לא טוב פי שלוש, לא טוב פי מיליון. טוב פי אינסוף. למה טוב פי אינסוף? למה לא טוב פי מיליון, פי טריליון? כי זה טוב שמהותו אחרת. זה לא שיהיה לך הרבה יותר טוב מהסוג שלך. זה טוב מסוג אחר בכלל. זה משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. ואתה לא מכיר את הדבר הזה.
לפחות לא ברמת המודעות שלו. ולמה אני אומר שהאדם לא מכיר את הדבר הזה ברמת המודעות? כי בתת מודע של האדם, כל אדם ואדם יודע שיש משהו הרבה יותר טוב מאשר מה שמקובל כאן לקרוא לזה טוב. כי זה הדבר שגורם לכך שאדם אף פעם לא יהיה מאושר. כי גם אם יתנו לאדם, בן אדם נגיד שידמיין שטוב לו, אוקיי, טוב לך. עכשיו, בוא תדמיין שכמה שטוב לך נכפיל את זה פי אלף, כמה שטוב לך נכפיל את זה פי מיליון. פי טריליון, פי כמה שבא לך. עכשיו נשאל שאלה, נניח שעכשיו ניקח, תדמיין מצב טוב, נכפיל אותו פי מיליון וניתן לך אותו. האם אתה חושב שכשיהיה לך את הטוב הזה פי מיליון, אתה תפסיק לרצות יותר טוב? לא, מה זאת אומרת? אני תמיד ארצה יותר טוב, אני תמיד אשאף. השורש של השאיפה של האדם לתמיד יותר טוב, נובע מכך שבתוך תוכו האדם יודע את האמת. בתת המודע של האדם הוא זוכר שפעם הוא היה מלך. הוא זוכר שיש פרספקטיבה שבה לא צריך כל הזמן לחפש יותר טוב, כי אתה יכול לחוות את השלמות ברגע הזה. ולכן האדם לעולם הוא לא מאושר. ועוד פעם, אבל הדבר הזה נמצא בתת המודע של האדם. ואלמלא, זאת אומרת, אם בתת המודע של האדם לא הייתה את המחשבה שיכול להיות יותר טוב ושלמות, ממילא האדם גם לא כל הזמן היה מחפש יותר טוב, הוא היה אומר, אוקיי, יש לי טוב מספיק, אבל האדם תמיד מחפש יותר טוב, כי הוא יודע בתוך תוכו שיש משהו שהוא הרבה יותר טוב. והרעיון הוא שכדי שהאדם יגיע לדבר הזה, לשם כך, איך שהתחלנו את השיחה, הוא צריך לא לפחד להרגיש רע, כי ברגע שהאדם מתחיל לבדוק, אוקיי, אני רוצה להרגיש טוב, כדי להרגיש טוב אני צריך לבדוק מה זה טוב ומה זה רע, מה גורם לי להרגיש טוב ומה גורם לי להרגיש רע. וברגע שאדם מתחיל לעשות את הבדיקות האלה, הוא מתחילים להיכנס לו פחדים וחרדות וחששות. רגע, ואם פתאום אני אגלה שכל מה שנדמה לי שטוב זה בכלל רע? ואם פתאום אני אגלה שהרע זה בכלל טוב? ואם פתאום אני אגלה איזה משהו שיגרום לי, לא יודע מה לקרות, לא שאני מוסה, יגרום לי להשתגע? ואם פתאום אני אגלה משהו שיגרום לי למות? יכול להיות, ואז הרע מפחיד את האדם. זה כמו שאדם בא לצאת מהבית הכלא, ואז אומרים לו, תקשיב, אם אתה תנסה לצאת מהבית הכלא, יכול להיות שבדרך תיפול, יכול להיות שפתאום יזרקו אותך לצינוק, מפחידים אותו בהפחדות. אבל האדם צריך להיות אמיץ, האדם צריך להגיד, תמורת האפשרות שלי להיות מאושר באמת, תמורת זה אני מוכן לקחת את הסיכון. את הסיכון ואת הסיכוי. והאדם צריך לזכור, זה שהאדם אף פעם לא מאושר בחיים, זה רק משום שבתוך תוכו הוא יודע שיש משהו הרבה יותר טוב. והאדם צריך לזכור את הדבר הזה. שאם באמת... שהאדם צריך להבין שלא משנה, גם אם אתה תנסה לברוח מהבית הכלא ויתפסו אותך ויזרקו אותך לצינוק, בכל מקרה אתה עדיין בבית הכלא. זה לא משנה אם זה גרוע ככה או גרוע ככה. אדם צריך לזכור שמצד האמת, גם אם יתנו לך את הכל, בכל מקרה אתה תרגיש רע. לכן זה לא כל כך משנה. האדם צריך לנסות לחפש, לעשות שינוי מהותי בחיים שלו. מה זאת אומרת שינוי מהותי? האדם צריך לנסות להבין, מי שרוצה לעשות שינוי מהותי בחיים שלו, צריך להבין את המהות של הטוב ושל הרע. זאת אומרת, האדם צריך לנסות להבין, אוקיי, מה זה טוב, מה זה רע, אני רוצה לעשות שינוי מהותי. מה זה אומר שינוי מהותי? אני רוצה להביא את עצמי למצב שבו אני אפסיק להגיד זה טוב וזה רע, שבו אני על הכל ירגיש אותו דבר. איך זה מרגיש? זה שאלה אחרת. אולי זה ממש גרוע, אולי זה ממש טוב, זאת שאלה אחרת. אבל האדם צריך להבין שבכל מקרה, הוא כרגע נמצא בבית כלא, נמצא במעגל סגור, שלא משנה מה שהוא עושה, הוא אף פעם לא מרוצה. וזה מעגל סגור, ואנשים שהם לא מצליחים בחיים, שהם לא מצליחנים, הם עוד, יש להם, הם פחות סובלים, כי הם עוד אומרים, אוקיי, אולי יום אחד אני אצליח ואני אהיה מאושר. אבל אנשים שהם מצליחנים, הם אלה שמתחילים להרגיש את תחושת הריקנות הקיומית, כי הם יודעים שלמרות שיש להם את כל מה שיש להם, אף על פי כן הם לא מאושרים. והאדם צריך לי פשוט להפעיל את השכל שלו ולהתבונן 10 צעדים קדימה ולגלות שעובדים עליו. למה עובדים עליו? כי אדם כל הזמן מחפש ומחפש ומחפש משהו יותר טוב, ולעולם הוא לא מוצא את הדבר הזה יותר טוב. והרענו שאיך שתחלנו את השיחה אמרנו, מי שרוצה להרגיש טוב צריך לא לפחד להרגיש רע. מה הכוונה? הכוונה היא שמי שרוצה להרגיש טוב צריך ללכת עם האמת עד הסוף. ובן אדם צריך לשאול את עצמו עד הסוף, לשאול את עצמו, זאת אומרת, כשבן אדם מרגיש רע, הוא צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה הוא באמת רע? האם, כי בינינו, הרי למה האדם מרגיש רע? כי הוא אומר, הדבר הזה הוא רע. אבל אם היית חושב שהדבר הזה הוא טוב, לא היית מרגיש רע. זאת אומרת, שברגע שאתה מרגיש רע, הדבר המתבקש הראשון לעשות, זה לשאול את עצמך, האם הדבר הזה הוא באמת רע? ואותו דבר, האדם גם צריך לעשות על ההפך. כשאדם
מחפה, יש לו מטרות בחיים. למה האדם מרגיש רע? כי הוא רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת, יש לאדם רצון להרגיש טוב, ובגלל שהוא לא מצליח למלא את הרצון הזה, לכן הוא מרגיש רע. והאדם צריך, כשיש לו רצון להרגיש טוב, האדם צריך לשאול את עצמו, האם באמת הדבר הזה שנדמה לי כטוב, האם הוא באמת טוב אמיתי? והרעיון הוא שהאדם אסור לו לפחד, האדם צריך להיכנס בעובי הקורה ולחפש רק דבר אחד, האדם צריך לחפש רק דבר אחד, האדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האדם צריך להגיד, אני הולך אל האמת עד הסוף, מה האמת? אם הדבר הזה הרע הוא טוב, אני רוצה לדעת שהוא טוב, אני רוצה להרגיש שהוא טוב. ואם הדבר הטוב הזה הוא רע, מבחינתי לדעת שהוא רע ולהרגיש רע. אבל בן אדם צריך לחפש את האמת, לא לפחד, להגיד מה האמת. בן אדם צריך לברר לעצמו מה אני באמת רוצה, מה באמת עושה לי טוב, מה באמת נקרא טוב, מה באמת נקרא רע. ועל ידי שהאדם לא מפחד להרגיש רע, ולא מפחד להתעמת, ולא מפחד להסתכל למציאות בעיניים, ולא מפחד להודות על האמת שלא משנה מה שהוא יעשה, הוא אף פעם לא יהיה מאושר. כי אמרנו פעם עוד דבר חזק, שכל דבר טוב שיש לאדם בחיים, אוטומטית גם יש לו דבר רע. כי איך שיש לך טוב, אוטומטית זה גורם לכך שתפחד לאבד את הדבר הטוב. והאדם צריך לא לפחד משום דבר, וללכת עם האמת עד הסוף. ומי שהולך עם האמת עד הסוף ושואל את עצמו על כל דבר, האם זה באמת טוב, האם זה באמת רע? בסופו של דבר הוא מגיע להשתוות ולעולם ולתודעה ולפרספקטיבה שבו הכל טוב באמת. ואז החיים של האדם טובים באמת. ושיהיה לכולם המשך יום טוב באמת, ללא כל חששות וללא כל פחדים. תודה.